אתם יודעים, הבעל שם טוב היה יושב, פתאום הבנים שלו היו נהיות אדומות, והעיניים שלו מתגלגלות והוא נעלם. התלמידים שואלים אותו אחרי, יכול חמש דקות, רבע שעה, 20 דקות, רבנו, מה? אז הוא מספר להם מה היה. אז שמעתם אחת, הוא מספר להם ככה, הפנים שלו נהיו אדומות, ופתאום הוא חייך וחייך וחייך בלי הפסקה. אמרו לו, רבנו, מה? מה אני אספר לכם? אמר להם, אני ראיתי שני יהודים, זוג של יהודים, איש ואישה, שנמצאים בבית שלהם. והם היו עניים מרודים. עניים מרודים. ואין להם כלום. מה היה להם? אשתו הכינה לשבת מרק. איזה מרק? לא מרק עוף. זה מרק עם צבע של עוף. אבל אין בפנים אפילו, זה בא לראה ובא למצא עוף בפנים. אין כלום. יש אולי כמה עצמות ככה, חזון העצמות היבשות. אין שום דבר. ולילה שבת, הבעל בא מבית הכנסת, מנים מרודים, אין להם כלום, רק מרק צח, אין כלום. חתיכת לחם יבש. והבעל שר שלום עליכם ואשת חי והכל, וקידוש בשירה ובזמרה. וכשהוא מסיים את הקידוש, אומר לי, ונוצא לי ידיים, אומר לי, אשתו, אשתי, תביא בבקשה את הדגים. אומרת לו, כן, אני מביאה את הדגים. והביאה לו מרק צח. והוא אכל את זה והוא גמר לאכול והוא התחיל לשיר, מר אשתי אשריך, איזה דגים, איזה דגים, גן עדן. איזה דגים, הלו, אין בפנים אפילו ראשן. שמרק אפילו, זכר לחורבן אין בפנים, גם זכר. זכר למעשה בראשית, משהו זכר יציאת מצרים, אין. אין! טוב אשתי, ועכשיו תביא לנו בבקשה את התפוחי האדמה והירקות והבשר. והנה רבותיי, הוא היה לו עוד צלחת מרק צח. וואי, אשתי, אשרייך, איזה מטעמים, שהשם יברך את הידיים שלך, והוא שר, והוא שר. הוא מסיים ואומר, אשתי עכשיו, הנתח של העוף הגדול. הביאה לו עוד צלחת מרק. ובצלחת מרק, רבותיי, אין גם נוצה של העוף. הוא לוקח את הפרוסת לחם, מטביל במרק כדי לא לחנק. כי זה לחם שכבר עקודים, נקודים וברודים. הוא טובל אותו במרק, והוא אוכל אותו מלוא הפה, וכולו שמח. ואשתי, זה סעודת אורו של לוויתן! יכול להיות, הם אכלו רק את האור. מה הם אכלו שם? הוא פתאום אומר, הוא כל כך שמח, ואשתו שמחה, הוא אומר לה, אשתי! עכשיו אנחנו צריכים לרקוד לכבוד השם, אחרי אוכל כזה טוב, חייבים לרקוד. הוא אומר, נתן יד לאשתו, שני ידיים, אומר הבעל שם טוב, והם רוקדים. על זה צחקתי, כי כשהם רקדו למטה, ראיתי כל פמליה של מעלה מלאכים רקדו איתם ביחד. אתם הבנתם מה זה? אפשר לאכול מרק, אבל זה דגים, וזה בשר, וזה עוף.